זה רץ כל שנה, יואב, גם. כן, אבל מתייעצים כדי שלא, אתה יודע, שלא יהיה מצב... גם זון היה שותף, זון היה שותף מרגיש בעננים שאנחנו עושים משהו עבור הקהילה שלנו. מתתף איתנו, יואב, רצה להיות איתנו, לראות מה אנחנו עשינו ומה הכנו. מה שאנחנו עושים למען הקהילה שלנו, אנחנו, כולנו, חיים עם הקהילה, ורוצים לעשות משהו חוץ מעבודה יום-יום, עבודה בנקאית, עם הכסף. תורמים משהו עבור הקהילה. ותאמינו לי, סיפורים אני שומע מכל מיני מקומות, מחלקות רווחה, יש משפחות נזקקות, מחכות לתרומות כאלה. אנחנו תורמים סכום קטן, סמלי כמעט. חבילה של 150 שקל עושה חיוך גדול למשפחה. כשאנחנו היום מחלקים 160 חבילות, ב-17 ערים וכפרים, זה עושה לכל האנשים, לכל המשפחות הנזקקות, משהו טוב לקראת החג הבא עלינו לטובה. זה הזמן להגיד תודה לכל העובדים שלנו, שכמעט, כולם, 99% תרמו מהכסף שלהם. גם הנהלה תרמה, כולנו ביחד, לתרומות האלה, אנחנו תרגמנו את זה לחבילות, והחבילות האלה אנחנו נחלק אותן. העובדים שלנו, אתם תחלקו אותה לאנשים הנזקקים, למחלקת הרווחה, שכולם יקבלו את זה לפני החג. החג בשבוע הבא, ולכן רצינו היום שיהיה זה, החלוקה תהיה היום. אני מבקש, תעשו את היום, את החלוקה, היום או מחר, לכל המאוחר. רוצה להודות לכולכם, לכל העובדים שלנו, במקפץ, על העבודה היפה, על כולם שנרתמו במשימה הזאת, לנת הבנק, לסימן וקרולין, שהם רמזו כל הנושא, ואנחנו ביחד, כל שנה, נעשה יותר ויותר, למען הקהילה שלנו. חייבים להיות מעורבים בתוך הקהילה שלנו. והבנק שלנו עושה המון. תודה רבה לכם. בערבית. טוב, הבוקר הזה נפתח בתוצאה מאוד מאוד יפה של שותפות. שותפות בין ה... בין ההנהלה, מה שנקרא, לבין, ה, לבין השטח, לבין השדה, בין גופי הנהלה לבין הנהלת המקבץ. והתוצאה היא סניף אעבלין במקום החדש. סניף מקסים, סניף יפהפה, מרווח, עם הרבה מאוד אמצעים חדשים, יפים. אני חושב שמגיע לעובדים להיות במבנים שהם ברמה גבוהה, וללקוחות שלנו גם לבוא לקבל שירות במקומות כאלה. זה לא היה מתאפשר אם לא הייתה מעורבות פעילה, יוזמת, ועם הרבה מאוד שעות של כל מי שהיה מעורב בעניין, ואני השקיע הרבה מאוד שעות, הרבה מאוד מאמצים, והרבה מאוד יכולת שכנוע שהייתה כאן נחוצה על מנת לאפשר את ה... מהלך הזה, וזו שותפות שממשיכה באופן טבעי גם לפעילויות כאלה. הנהלת הבנק לא יכולה לעמוד מנגד שעובדים מתארגנים ותורמים למשפחות נזקקות. ולכן שהגיעה הבקשה, אנחנו נשארנו אותה מיד, על מנת לאפשר להגדיל בכמה שניתן את כמות החבילות שהולכות, שתלכנה למשפחות נזקקות. אני מאוד מברך על היוזמות האלה, אני חושב שזה חשוב מאוד. מעבר לכל האפקטים השיווקיים והמוניטין והתדמית של הבנק, יש אנשים שצריכים עזרה, ואני מאחל לעצמנו שתמיד נהיה בצד שיכול לתת ולעזור. תודה רבה לכם על היוזמה, ואני מקווה מאוד שנצטרך כמה שפחות לעשות מבצעים כאלה. כל עוד צריך, אנחנו כאן. אז תודה רבה, ושיהיה בהצלחה לכולם, ושיהיו עוד הרבה מבצעים יפים, לא רק בתחום הסעד. אז כל טוב, ותודה. תודה רבה. שקרה אלכו. חודף לערבי. יעני, אנחנו היום נקום במבדרה טייבה من جانب الموظفين وإدارة البنك العربي بحملة بتوزيع رزم غذائية على عائلات محتاجة. هاي المرة الثالثة أو الرابعة اللي نحن نكون بها من هذه الحملة اللي جميع الموظفين بتبرعوا بمصاري
والإدارة ساعدت وعطتنا كمان دعم للموظفين على هذه الحملة. جمعنا مبلغ من المال، اشترينا رزم غذائية، والموظفين نفسهم رح يوزعوا هاي الرزم على العائلات المحتاجة. يعني حق لكم جميعا أن تفتخروا بهذا العمل الجيد والصالح في خدمة مجتمعنا اللي إحنا جزء لا يتجزأ منه. شكرا لكم، وإن شاء الله إحنا دائما كل سنة نعيد هؤلاء العائلات، وإحنا نكون طبعا فرحانين إن أدخلنا البسمة على هؤلاء العائلات المحتاجة واللي بحاجة بأمس الحاجة إنه إحنا ندعمها ونعطيها كل الأشياء الممكنة حتى نسعدهم في فترة العيد. كل عام وأنتم بخير. شكرا.